איך אנחנו מתנהגים בבית המדרש, איך אנחנו מתנהגים בבית הכנסת. אולי לא הסברנו פנינו לתייר, אולי מישהו בא בשבת לבית הכנסת ולא קיבלנו אותו טוב, הוא חדש בשכונה, הוא לא כל כך דתי, והוא אמר, אני פעם אחת אראה מה זה בית הכנסת, והוא נכנס ואף אחד לא הסתכל לכיוון שלו, הוא פשוט השתובב והלך. איך זה יכול להיות שמישהו חדש נכנס לבית הכנסת ולא קפצת עליו עם סידור, ובוא תשב לידי ותיתן לו את המקום שלך גם, ותן לו אווירה והרגשה של שווה בין שווים, ולא רק שווה בין שווים, אלא שים אותו כתר לראשך, וואו, איך אני שמח לראות אותך, תבוא גם מחר. חיים יקרים, אין לכם מושג כמה אנשים חזרו בתשובה מביקור בבית כנסת, שקיבלו אותם נכון. היה להם הרגשה של וואו, מישהו אוהב אותי, מישהו אכפת לו ממנו, בואנה זה לא יאומן. הוא בא עוד פעם ועוד פעם, ומהשבתות האלו הוא מתחיל לשמור שבת מהביקור הזה. והבית שלו משתנה, והחינוך של הילדים שלו משתנה, וזה הכל בגללך שאתה התייחסת אליו. כן, ולהפך גם בר מינן. שכאלה באים לבית הכנסת, או שלא הסתכלו עליהם, או שזלזלו בהם. הוא אמר, זו הפעם האחרונה שהרגליים שלי דרכו במקום הזה. וכן, זה, וגם דמו הנה נדרש. מי ישלם על זה? מי ישלם על זה? אם בבית הזה לא נלמד בני אדם איך להתקרב להשם, אז איפה ילמדו אותם? בקולנוע? זה המקום. כאן המקום וכאן הזמן. חיים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לפתוח את העיניים שלו. דתיים וחילונים. הדתי במקומו והחילוני במקומו.